Ωραία, με ποιο σημείο. Το δίνω τώρα τα λεμπάτη σήμερα, ξέρετε, λένε. Να δε, τώρα σημαίνει... Θα βρήκα όσο με σένα, αλλά έτσι θα... Να πω, όχι κάτι... Όλοι θα λέσω με λάσκα. Στου να βγει και αν είναι σωλά κουβιστά, αλλά ξενέβει לא, מפחידים אותי, כזה גודל. היה בעיתון לפני שבוע ובועיים, כשהם תקפו איזה מישהי, היא לא יכולה לצאת מהבית. היא כל פעם שהיא תולה כביסה, הם תוקפים אותה. אבל לא כולם עושו, הנה, אז זה יש... זה יחידות שונות. פה אני רואה יש אנשים באו לבקר אותם. כן, אז הם אמרו שפעם בשנה הם עושים. כן, שקט כזה.